אתה עושה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, כמובן השם אדון הכל היה ויהיה אלוקינו תקיף בעל היכולות, מה שאומר מרן באורח חיים סימן A. ואחר כך אחד את הדלת אתה עושה זין, מעריך אותה ומכוון שתי כוונות. כוונה ראשונה, הזרע שיצא ממך יש בו איזה נשמה קדושה שבא חיצון, בא סטרה אחרא בהתלבש והוא מחיה אותו. כוונה ראשונה, אתה מוציא את כל הנשמות מהגופים של החיצונים. זה כוונה ראשונה. כוונה שנייה, אחרי שהחיצון מת ואין לו כבר כוח, אתה מעלה את הניצוץ קדושה למעלה למעי המלכות בחזרה. ואז על ידי שאתה מעריך ועושה את הכוונות האלה, אתה מתקן את הזרע לבטלה שיצא ממך. וזה מה שהוא אומר, רק אני אקרא לכם את זה עוד הפעם. כוונה ראשונה, שימותו הגופים הטמאים המלבישים לנשמות שהשקע אותם הסטרה אחרא מכוח הטיפות של הזרע לבטלה שיצאו ממנו. זה הכוונה הראשונה. כוונה שנייה, יחזרו אותם הנשמות לקדושה ויבואו בעולם הזה כשאר כל נשמות בגופים. אז זה מעלה גדולה ואדירה.